פונקציונלי בחיים. הרבה פעמים אנחנו רואים מין אנשי מקצוע בתחום או מועדונים או שיטות אימון שאומרות או סוג של נותנות מין כזה, מין משפט כזה, הוא פשוט משהו שקופץ. אני בטוח שראיתם את זה שהאימונים האלה הם פונקציונליים ליומיום, לחיים. עכשיו, שמישהו בוקשה יסביר לי מה זה אומר. מה אתם כבר עושים בחיים שסקואטים, דדליפטים ובנצ' פרס או סנאצ'ים או קלינים או לנג'ים או כל הדברים האלה בתכלס ישפרו לכם את הכביכול, את היכולת שלכם לחיות כביכול יותר טוב או יעיל מבחינת תנועתית? אני לא מדבר על להוסיף כוח, אני לא מדבר על להוסיף מסת שריר, זה דברים שבהחלט יעזרו לכם, סבבה, אבל זה אפשר לעשות גם עם מכשירים. אבל הרבה פעמים אנשים יגידו לא על מכשירים וכן על משקל חופשי, כי זה יותר פונקציונלי לתנועות היום יום. איפה בדיוק אתם עושים סקווט ביום יום עם 100 קילו על הגב? זה פשוט לא משהו שקורה. אם אתם רוצים להיות יותר גאילים או הדברים ביום יום בחיים ירגישו לכם יותר קלים ותוכלו לבצע כביכול יותר מטלות במהלך היום מבלי להתעייף, אני אגלה לכם סוד, פשוט תעשו יותר מטלות במהלך היום ותתרגלו לזה. סביר להניח שאם אתם רוצים להיות יותר יעילים מסביב לבית, כדי להיות יותר יעילים מסביב לבית, פשוט תתחילו לעשות יותר דברים בבית. אתם תתרגלו לזה ותהיו יותר יעילים מסביב לבית. אתם רוצים להגיד לי שלכל אחד, ההורים שלו או האמא או מישהו שהוא יודע במשפחה שהיה סוג של נקרא לזה יעיל בבית ועשה הרבה דברים בבית מבלי להתעייף, בגלל אימונים פונקציונליים שהוא עשה במועדון קרוספיט? סביר להניח שלא. סבבה? סבא שלי עשה דברים ובנה ארונות ועשה את כל המטבח שלו ושל סבתא בדירה שלהם ואת כל המחסן והכל בנה לבד והכל עשה לבד, והוא לא עשה קרוספיט, הוא לא התאמן בחדר כושר, הוא פשוט עשה את הדברים האלה. סבא שלי יכל לפתוח תפוח לשתיים עם הידיים שלו בשביל להביא לעוד מישהו חצי, לא כי הוא התאמן בחדר כושר, פשוט כי הוא עשה את זה הרבה פעמים בחיים שלו, לשבור אגוזי מלך, לא בגלל שהוא שבר דברים בחדר כושר, פשוט כי הוא התרגל לעשות את זה. אז האמת היא שכל העניין של זה פונקציונלי יותר ליום יום, זה חרטה מוחלטת, זה חרטוט ענק וזה לא באמת קיים. מה שיהיה לכם יותר פונקציונלי ליום יום זה בהחלט להעלות את רמת הכושר שלכם, כן, חד משמעי, אבל זה לא באמת משנה באיזה צורה. ואם אתם רוצים לחיות ולהתמודד עם עומסים מסוימים במהלך החיים יותר טוב, אכן להתחזק בחדר כושר או במועדון קרוספיט יעזור לכם, זה ייתן לכם איזשהו פוש חד משמעית. יותר מסת שריר יבוא לטובתכם בכל מצב, מערכת אירובית יותר יעילה יבוא לטובתכם ברוב המקרים, עד לגבול מסוים, ואז אתם לא תרגישו את ההבדל. אבל זה לא באמת משנה אם אתם עושים את זה בזכות סקואטים או הק סקואט, אם אתם עושים את זה עם בנץ' פרס או מכונת פרס, זה באמת לא ישנה. זה באמת לא ישנה. אני יכול להגיד לכם שאני גם עולה מדרגות ומתנשף. אני יכול להגיד לכם שאני גם יכול לשאוף את הבית ולא בא לי יותר להתעסק עם שום דבר יותר בבית באותו יום. זה לא שבגלל שאני עושה אימונים ואני יחסית חזק ואני עושה אירובי וכולי, אז אני מתנהל הרבה יותר בקלות ביום יום מכל בן אדם אחר. לא. סבבה, יש בדיוק עכשיו שיפוצים ומוסיפים לנו יחידה דיור ובונים, וסביר להניח שלא הייתי שורד יום מבלי למות ולהתעייף ממש ממש עם החבר'ה שעושים את זה ועובדים ועושים את כל העבודה הזאת. אבל אם נבדוק אותי מולם באמת קולים, סביר להניח שאני אקוף את כולם ביחד אחד אחרי השני, גם אם כולם יעשו נגדי שרשור של מת קולים, סבבה? סביר להניח שאני גם חזק יותר מרובם, סביר להניח, שאני לא יודע מה כל אחד עושה מהם מעבר, אבל סוג של רואים. אבל שום תנועה כזו או אחרת לא באמת תשנה לכם את איך שאתם מתנהלים ביום יום. כמובן ששוב, כמו שאמרתי, יותר כוח, יותר מסת שריר באופן כללי, לא משנה ממה. טיפה יותר כושר יעזור לכם חד משמעית. אבל איזה תנועות אתם עושים בחדר כושר? אלא אם כן אתם נכנסים לחדר כושר שנראה כמו דירה, והמטלות בחדר כושר זה לנקות את הדירה, לשאוב, לשטוף כלים, להעמיס כביסה, לשים דברים במדפים גבוהים, סביר להניח שזה לא באמת יעשה את ההבדל. לא משנה מה אתם עושים. ואם אתם רוצים להיות יותר, כביכול אם אתם עושים כושר
בשביל להיות יותר יעילים בבית, שזה מצוין, אבל סביר להניח שכדי להיות באמת יותר יעילים, פשוט תעשו את מה שאתם רוצים להיות יותר יעילים בו, יותר, מעכשיו, תתעייפו. תגיעו ליום חדש, נסו לעשות יותר, תתעייפו. תגיעו ליום חדש, נסו לעשות יותר. זכרת שמסתובבת כבר עשרות שנים, וזה הדבר פשוט הכי דפוק בעולם, מיותר וכאילו לא קשור בשום צורה לאף אחד. אני לא חי בקלות יותר מאף בן אדם אחר, רק בזכות זה שיש לי 200 ומשהו סקווט. לא משנה שום דבר.